עכשיו אני עושה וידאו. עכשיו זה וידאו. וידאו. איך הוא יושב? זה וידאו. זה שלום לוידאו. כולכם? חג שמח. פורים. נכון? לא יצאנו שעושה מה. סיפה, שו. הוא תומר. זה וידאו. תומר, כמו סיאמה? תומר, ניר, זה הגיל. וידאו. פורים שמח. צלמי תהי, תראי שהיא עוברת עמוד, כי אני לא בטוח שהיא עברה עמוד. כן, ברגע שבאנו. ברקי. מסכן, הילד רק קם מהשינה. כולם על הזה שלי. על הזה. זהו. אמא, תעשי וידאו כזה, אמא, תראי. כולם על הזה שלי. איזה מתוק. איזה בקלה. היי. וידאו, פורים שמח. פורים שמח. רני, מה זה? איך היא מעבירה? אמא, יש לך עורך שעושה? זה יפה. אל תכניס תיאור, לא מסתפר. סבתא, איך עשינו שמח עם התחפושות? חבל על הזמן. מה עם התחפושות? על מה שהבאנו את המחופשים? הכי שמח שיש, מה? תראי, אמא לא זזה מהמצלמה. ברור. לרן לא. לרן לא, זה לא מתאים. זה כזה... רנצ'ו? לא יודעת. לרן אסור. אז מה, הוא יראה את כולם חכניים? לא, אז אולי חתיכה קטנה. לא כזה ארוך, כי... תצלם אותי קצת גם. אני לא יודע איך מצלמים. לא, רק שתסתכל, רק... לעשות את זה? לא, רק... להחזיק את זה רק? ככה? בטח שרואים. את יודעת מה, את יכולה... בטח שרואים, מה זה? אני אומרת כן, אם אני... איזה יופי. הנה רן שוק אתה מקבל גם... זה מגיל שלוש, הוא בן שני. זהו. הכל בסדר, אני מסתכלת עליו. איפה מצאת את הדבר? מה זה? בטויזרס. איפה מצאת את זה? קודם כל, כי הייתי בזמן. פעם ראשונה, פורים ראשון שקניתי תחפושת בזמן. כמה זה אומר? לא, ביום הבחירות. אם לא היה את היום בחירות, לא היה תחפושת. בחרנו בתחפושות. ביום בחירות אמרתי, אני היום קונה תחפושת, זו הזדמנות. תראה, צילמתי הרבה, זיכרון הטלפון כמעט מלא. תמיד אנחנו כן. אני לא מכירה את זה, אבל זה מהמם. איך אני יכול מפה להביא? הכבל שלי? איזה כבל? שמרה לא חיפשתי. כן, אני מצלמת. איזה מה... תעביר לאמא בבלוטות, אתה יודע שרשום היא תעביר ממנה למחשב. איזה חייכן, מה? איזה מה מלא. אתה מבין? סבתא מתי. תודה, ממי שלי, תודה. כאילו מתבאס גם שהוא נותן, הוא עוד לא סגור. איזה טעים. תחזיר, עד סוף. וזה עוד. כן, הוא נתן סבתא מתי. אוי, מתוק. אמא כמה גבולים. דוז'י, גם אתה רוצה עוד אחד? זה האחרון, דוז'י. חביב. נסע ל? חביב. נסע לאט? חביב. זהו, כבר צילמתי אותו, תדעי לך. מישהו רוצה? בווידאו. מהגברים? רב, מה אתה אוכל? מה זה? יו, הורסת. עוגה. יו, אני רוצה את זה, יו. תשמרו את זה, טוב? אני שומעת את כל התחפושות. הבעיה היא שמגיל 3 זה מתחיל לבוש תחפושות עד גיל 5, וכל התחפושות התחיל לקרוא אותם. יו, הורס. יש לי דודי. תגידי משהו לפורים. תגידי תגידי משהו לפורים. לא מצוין. אבל אני גם מתבאסת. אוכל סוכר? אף אחד לא יודע. פורים שמח. אף אחד לא יודע. איזה מתוק. הוא רוצה גם? חג שמח. חג שמח. חג שמח. זהו, ממש. הוא נראה אמא, מרפין... בטהובן. רק קודם לפני כבר 3 חודשים. ביום שבת הקודם. שואל עליו? איזה וידאו מדהים זה, תשמעו. אתה מספר לי. מה אתה רצית? הבן שהייתה כזה קטן בו. לילי, אתה רוצה מגבון? בוא ניתן לך מגבון? שישי, לא שבת. די.